בתורה ה' בליקוטי מוהר"ן, חלק שני, אז רבינו אומר כאילו התיקון לנפילת האמונה שצריכים לחתור ולמצוא מים, אז הוא אומר איך מוצאים את המים האלה שצעקת הלב. עכשיו מה הכוונה כאילו צעקת הלב? זה באמת, זו שאלה שהרבה פעמים, תמיד שלומדים את זה שואלים. איך אדם לא שולט על הלב. הרמח"ל אומר, יש אירועים שאנחנו שולטים, יש אירועים שאנחנו לא שולטים עליהם. אז תמיד היו הסברים לברסלב, שהכוונה היא שמשמיים מכניסים את האדם לאיזושהי פינה, ואולי היה רוצה לברוח, לבעוד, לצאת מהמקום הזה, אבל הוא נכנע לקדוש ברוך הוא, בתוך המקום הזה. הוא מבין שהשם הביא אותו למציאות הזאת והוא מקבל את ההנהגה. עכשיו זה מתחיל להיות קשה. קשה לאדם לקבל את זה. עד שבשלב מסוים, המצב הזה גורם לו משהו בפנימיות שלו לצעוק לקדוש ברוך הוא. זה נקרא צעקת הלב. צעקת הלב זה צער שבא ממקום פנימי מאוד. זה בלי דיבור, כאילו, רבנו אומר בלי דיבור. זה בלי דיבור. הכוונה לצער, כאילו צער. הצער הזה, הצער בא, מכיוון, אם האדם היה, בועט בייסורים, או בועט בצער, אז הוא לא היה מגיע לצעקת הלב. אבל דווקא בגלל, אתה יודע, כמו ששמים בן אדם, אתה מכיר ששמים בן אדם בפינה, ומבזים אותו, הוא שותק. לא בגלל שהוא מפחד, הוא מקבל את זה באהבה. שתק, עכשיו באים עוד פעם מבזים אותו, עוד פעם מצערים אותו, עוד פעם הוא שותק. יש מצב, יש איזה רגע שבסוף כביכול הלב שלו כבר מתפוצץ, אבל לא יכול לסבול את זה יותר. וזה צעקת הלב. וזה מה שרבנו מגלה פה, שזה מעורר רחמים עצומים הדבר הזה. רחמים מאוד גדולים. מה זה נקרא שאדם בועט בייסורים? או, בא בטענות, רב עם השני, מרביץ לשני, או יש כאלה שישר עושים לקדוש ברוך הוא. רבים עם הקדוש ברוך הוא לא מקבלים באהבה. הנקודה היא לקבל באהבה את מה שעובר. איך זה בא לידי ביטוי כאילו בפועל, שאדם במדד כאילו? בדרך כלל, בפשטות ישמע ביזיונו, ידום וישתוק. הוא שותק לביזיונות, אבל הוא שותק לביזיונות שתיקה של אמונה. השם אמר לו כלב, אז הוא מקבל את זה באהבה. אז אחר כך באים אליו עוד פעם, עוד קצת מבזים אותו, או מצמצמים אותו, מצערים אותו, עד שבשלב מסוים כבר יש מצב שהאדם כבר לא יכול לסבול את זה יותר, ואז הלב צועק. זה לא האדם צועק, זה לא בא מהשכל, זה בא מהלב. העולם הרגש של האדם כבר צועק את הצעקה הזאת. רבנו אומר, הצעקה הזאת פועלת במקום מאוד מאוד גבוה. הוא לא יכול להגיד את זה, לא יכול לדבר על זה, זה חייב להיות בשתיקה, כאילו, חייב להיות בשתיקה. הצעקת הלב, אתה מתכוון? אתה שואל על צעקת הלב? זה יכול להיות בכל מיני דרכים. זה לא חייב להיות, כשהרבנו אומר שזה לא דיבור, שזה צעקת הלב, הרבנו מתכוון להגיד שזה כבר בא מנקודה כל כך עמוקה ופנימית, שמה שעובר על האדם, שזה כבר לא, הוא כבר לא, הוא לא יודע בכלל מה הוא עושה, הוא יכול לדבר. יכול להיות שהוא יגיד דיבורים, אבל הוא כבר לא יודע מה הוא מדבר. משהו בתוכו, צער עמוק מאוד בתוכו, צועק לקדוש ברוך הוא. הוא מרגיש שלו. מה? כן, מזה שלו. לא תוצאה. מה? לא תוצאה. כן. זה. איזה נקודה. רק מה היצר רוצה לעשות? היצר רוצה להביא את האדם בזמנים האלה, במצבים האלה, למרד בקדוש ברוך הוא. לבוא בטעמים את הקדוש ברוך הוא, להיות עצוב, להיות כועס. עכשיו, אדם משתדל. לא שיוכל, אף אחד לא יכול בשלמות לא לכעוס ולא להיות עצוב. זה מלאכים, אנחנו לא מלאכים, אנחנו בני אדם. אבל האדם משתדל, אומר, קשה לי, אני יודע שזה ממך והכל לטובה. קשה לי ואני יודע שהכל ממך לטובה. עד שבשלב מסוים, יש איזה סף מסוים שהלב של האדם כבר זהו. כבר צועק צעקות. עכשיו, זה לא משנה אם זה יהיה בדיבור, זה יהיה סתם צעקה, או אפילו בשתיקה. זה מצב של הלב. זה מצב של כאב פנימי שאדם כבר לא יכול לעשות את זה. ודווקא זו הנקודה הזאת היא מעוררת רחמים עצומים. אפילו שפה רבנו כאילו מסביר דווקא בלי קול, הוא מסביר כאילו גם למה זה צריך להיות, הכוונה שלא. אתה יודע מה אתה מתאבל מתכוון? יש באדם שכל ויש באדם רגש. יש קול. יש שכל ויש רגש.
בעיקר אנחנו פועלים, נמצאים או בעולם השכל או בעולם הרגיש. הכוונה, מה שמפעיל אותנו, מה שמאיר לנו, השכל, בעל התניא אומר שהשכל והרגש זה לבושים לאור השם שמגיע אלינו. פתאום שאדם חושב דברים, שאדם מרגיש דברים, זה בעצם הערה שהאדם הגיע אליו, הערה של השם. זה אור רוחני שמגיע אליו. אדם, רוב בני אדם, כשהם מתבגרים קצת, וגם בפרט שאדם רגיל ללכת וללמוד קצת, אדם התנתק, לאט לאט התנתק מעולם הרגש שלו, הגיע לעולם השכל. אז יש כזה מצב שאדם אפילו לא מכיר את עולם הרגש שלו, לא יודע מה הוא מרגיש. שואלים אותו מה הוא מרגיש, הוא עונה תשובה שכלית. זה... לא מכירים את זה. הצעקת הלב זה מקום שעולם הרגש של האדם, שהוא פעל את הפעולה הזאת, לא עולם השכל. לכן הבן אומר, זה לא דיבור, כי דיבור זה מעולם השכל. אז זה לא משנה איך זה יצא בפה. אפילו אם זה יצא בדיבורים, זה יהיו דיבורים כאלה שאדם כבר לא יודע מה הוא אומר. אפשר לתכנן את זה כאילו. מה? אפשר לתכנן. אי אפשר לתכנן את זה. מכיוון שרבנו גילה לנו, רבנו גילה פה גילוי. רבנו אומר, איזה תיקון עצום ונורא. רבנו אומר, זה עצות מפה לעליון, נמשכים על האדם. מה זה? זה הערה של הנשמה. הערה מאוד גבוהה של הנשמה שנראה לאדם השגות ודעת. מה זה עצות? עצות שמגדלות את האמונה, זה השגות ודעת, אמיתיות, שהקדוש ברוך הוא עכשיו גילה לאדם, תעשה א' ב', תסתכל בדרך א' ב', אתה תזכה לגידול האמונה. זה רק הקדוש ברוך הוא יכול להיות כאלה הערות גדולות לאדם. זה עצות נשים, אבל... מה? זה עצות נשים. עכשיו כבר. לכן, כדי לזכות לזה, צריך האדם לעבור איזשהו תהליך. איזשהו תהליך. זה לא פשוט לזכות לזה. התהליך הוא שמצמצמים את האדם, סוגרים עליו. איך כתוב עם ישראל בים סוף? סגר עלינו המדבר. אז סוגרים על האדם מכל הכיוונים, ואדם מתחיל להרגיש צער ומצוקה, הוא נלחם, הוא מתמודד. ואז עוד קצת, כל פעם מרבינים עוד קצת, עוד קצת, עד שבשלב מסוים האדם כבר לא יכול לסבול את זה יותר. מה? איך זוכים לקבל הנהגה כזאת? אני אגיד סוד ואתה לא תגולו בחוץ. הדבר הבדוק ביותר, ניסה לאומה. כשרבנו גילה תורות, זה לא איזשהו, כשרבנו גילה איזה שכל, תורה שכלית, היה חכם גילה. כל תורה זה דרך. אתה לומד תורה, אתה הגעת לרבנו, אתה נכנס כבר לאיזה מהלך של אחד התורות. עוד כמה חודשים יהיה תורה אחרת. רבנו כותב פה כאילו שעל ידי שיועדים בעולם ייתן עצה לנפשם, כל אחד ואחד מה שצריך, על ידי זה גדלה האמונה. איך זה כאילו, מה הכוונה יודעים עצות, באיזה עניין? בכל דבר, כשאדם יודע איך להתנהג. על ידי זה גדלה האמונה? זה סוד כאילו? כן. כאילו הבנתי את הקשר בין... למשל, אדם אפילו... בלימוד נגיד, יצא בלימוד, גדלה האמונה? בלימוד, בפרנסה, בבית. כשאדם יודע את הנקודה... בכל מצב שאדם נמצא, יש נקודת אמת. ומה היא נקודת אמת? מה זה נקרא נקודת אמת? מה השם רוצה? נקודת אמת זה מה השם רוצה. זה לא שזה אמת אובייקטיבית. למה? כי זה גם משתנה מאדם לאדם. רובן ושימון באותו מצב, הקדוש ברוך רוצה מרובן דבר אחד, משימון רוצה דבר אחר. לכן האמת זה מה השם רוצה מאדם באותו מצב. עכשיו, מי יכול לדעת כזה דבר? איך אדם יכול לדעת מה השם רוצה ממנו? הקדוש ברוך הוא זה אין סוף, הוא נעלם, הוא לא... אז הבן אומר לנו שעל ידי צעקת הלב, שזה כל התהליך הזה, שאדם עובר, שאדם עובר את כל התהליך הזה, הקדוש ברוך הוא יגלה לו מה הוא רוצה ממנו. ואדם ידע בנפשו, כן, זה מה שאני צריך לעשות. כמובן שזה תהליכים שלוקחים הרבה זמן, לאט לאט זה מתברר, עוד ועוד. ככל שאדם הולך יותר בנקודה של ההתחזקות, של האמונה, לקבל את הכל באהבה, לאט לאט אדם יקבל, זה כתוב בספר ראשית חוכמה, אומר בשער הענווה. זה אומר שהנשמה של האדם תגלה לו מה הוא צריך לעשות בעולם הזה ומה תיקונו. אז זה גם פה בהמשך לא עם האיש שיש לו נשמה. שם יש לך צמצומים לזה. למעשה, זה בדיוק ההמשך, איש תבונות יגלנה. שאומר, שמה זה איש תבונות? שממשיך רוחניות אלוקות אל תוך הצמצומים. נכון? ככה רבנו אומר את הלשון. באמת, הרי הקדוש ברוך הוא אומר,
לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרכי דרככם. זאת אומרת, כל המחשבות שלנו לא יכולים באמת להשיג את הקדוש ברוך הוא. אכן רבנו אומר את התורה, זו תורה באמת מאוד עמוקה. רבנו אומר שיש, הוא גילה לנו את הדרך שהקדוש ברוך הוא יגלה לנו מה הוא רוצה. זה העצות. לכן רבנו אומר, זה מפלא, נכון? העצות מרחוק, פלא... אמונת אומן. אמונת אומן, כן, זה מאומן, זה הרמז שם שזה בא מאומן, זה מה שאמרנו. זה עניין אחר לגמרי. סיפר לי, זה שנמצא עם הרב בהולנד, אבי תביב. אז מה הוא סיפר לי? אמר לי שלפני כמה זמן היה אצלנו בזה, בפסח. אז הוא אמר לי שלפני שהוא נסע, הוא אמר לרב, הוא בקש ממנו סליחה. אז הרב אמר לו, על מה אתה בקש סליחה? הוא אמר, אני בקש סליחה שאני כל כך מפריע לך. אז הרב לא הבין, הוא שאל אותו, על מה אתה מפריע לי? הוא אומר, תראה, כל פעם שיש איזו בעיה, אני מנסה לפתור אותה. ואני רואה שאני מפריע לך, כי אתה רוצה את הבעיות. אז יש כזאת השגה שרוצים את הבעיות. אבל אנחנו לא רואים את כל זה. מה? זה לא אצלנו לפחות. לא, זה לא אצלנו לראות את זה. אבל אצלנו הבעיות. אבל לא מבינים שבאמת, תשים לב, הרי כולם רוצים לפתור את הבעיות. עכשיו בוא נשאל את השאלה, כמה זוכים להיום לפתור את הבעיות? ואם פותחים את הבעיות האלה... כן, זה... אדם פותח... למה להכניס בעיה בבעיה? אתה כבר אגיד הבעיה הזאת, תתחיל איתה. אבל זה להמשיך את הצמצומים ללוקות, זה כאילו מה השם רוצה מהאדם באותו רגע, זאת הכוונה? להמשיך את הצמצומים לתוך הלוקות. זה בחינה אחת. זה כבר בחינה גבוהה שמתגלה. רוחניות הלוקות זה אמונה ודעת. יש פה צמצום. כל צמצום זה הסתרה. הרבן אומר שהעבודה של האיש תבונות זה לחפש את, איך אני יכול להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך המקום שבו אני נמצא. וככל שאדם, צדיקים יותר גדולים, ככה הם יורדים להסתרות יותר גדולות. והם כל הזמן ממשיכים גילוי של הקדוש ברוך הוא בתוך המקום הזה. וזה... אבל יכול להביא דוגמה נגיד? למעשה, מה שהגמרא אומרת, רבי יהושע בן לוי שאל את אליהו הנביא, היכן המשיח נמצא, מה אמר לו? חש רומי יושב עם המצורעים. והזוהר אומר, מה זה המצורעים? המצורעים זה פגם הברית. זאת אומרת, המשיח יושב שם, במקום הזה. זה לא אומר שהוא פוגם בברית, אבל הוא יורד למקומות האלה, וזו הסתרה נוראית. זו הסתרה מאוד גדולה. אבל הנשמה של המשיח מגלה אלוקות במקומות האלה. זה פעם הזכרנו, יש ספר של הרמת ואלי, יודעים, הייתה מתחבר של הרמח"ל. הוא כותב בפירוש על מגילת אסתר, הוא כותב שם דבר נורא מאוד. הוא אומר, ויכול להיות עד כמה, עד איזה צמצום. הקדוש ברוך הוא יכול להוריד את הצדיקים. זה אומר בלשון הזאת, הוא אומר, ויכול להיות שהקדוש ברוך הוא יוריד את משיח בן דוד לעבירות ממש. כך הוא כותב, דבר נורא. ומשיח בן דוד, בגלל שתוקף אהבת השם כל כך חזקה אצלו, ייכנס לתוך העומק הסיטרא אחרא, אבל לא יעזוב את הקדוש ברוך הוא משם. ועל ידי הירידה הזאת, ככה הוא כותב הרמ"ד בעלי, ישבור את כל כוח הסיטרא אחרא. למה? כי הוא ירד לאיזשהו מקום חשוך. הוא לא יעזוב את הקדוש ברוך הוא. הוא יגלה אמונה ודעת והתחזקות במקום הזה. אז מה, יהודי ירד למקום מסוים, והתחזק שם באמונה, מה הוא עשה? הוא תיקן עולם שלם. נגיד את זה בלשון משל, יש בניין עם 100 קומות מתחת לקרקע, הוא חשוך, אבל יש שם מתק חשמלי, רק לא הדליקו את זה. יורד יהודי לקומה, למינוס 20, כן, כל המאה מתחת לאדמה, יורד למינוס 20, חושך, מתחיל לגשש שם, מצא את המתק, הדליק, מה הוא עשה? הוא הדליק לעצמו? כל הקומה, כל קומה 20, שם נדלקה. ילד הוא אומר, שם נחפש מישהו לקומה 21, וכן הלאה. על הדרך הזאת, זה משל. זה נקרא אביבים. נכון? כן, זה אביבים. נכון, זה אביבים. כן. מה? יכול להיות מצב שכן. יכול להיות מצב שכן. זאת אומרת, עבירה לשמה זה עבירה שאדם כפוי בה, זה אונס, כי לנו אסור לעשות עבירות לשמה. אנחנו צריכים להתרחק כל עוד שאנחנו יכולים, רק להתרחק מהעבירות. הקדוש ברוך הוא מעביר בן אדם. עכשיו, לרדת זה לא דווקא עבירה, זה לא חייב להיות עבירה.
גם יכול להיות מצב של חושך רוחני, איזה צמצום שאדם עובר, ניסיונות שאדם עובר, זה ירידה, זה ירידה לקומה 20, מינוס 20, מינוס 30. עכשיו, ברגע שאדם... מה? דרך זה דרך עבירה. זה יכול להיות דרך עבירה, זה יכול להיות דרך איסורים. או חושך רוחני גדול. כזה הרמ"ד בעלי כותב שם, הוא לא כותב ודאי שהוא יעבור עבירה, הוא אומר שזה יכול להיות אפילו דרך עבירה, אבל מה? אבל מה היה הנקודה שלו? הנקודה שלו היה שהוא לא עזב את הקדוש ברוך הוא. הוא התחזק שם. אז ברגע שהוא התחזק באמונה הזאת, הוא מיד מאיר את כל המקום. באור גדול הוא מאיר את כל המקום, האדם. ולכן חז"ל ראו את זה. הם ראו לאן הדור, איזה, מה הולך לברר הדור שלנו. תלמידים אמרו, הייתי ולא אחמינה, יבוא משיח ולא יהיה בניסיונות האלה. כי הם ידעו, היה להם רוח הקודש, הם ידעו. כל מה שכתוב, זה, הדור הזה הולך לברר את זה. להדליק עוד... אז הצדיק יורד למקומות כאלה, ולא, לא, הוא לא עושה את הקדוש ברוך הוא. באמת, אני אספר לכם, היה, אני לא יודע אם שמעתם, והיה ממש בלג בעומר הזה, בעולם, והיה ממש סיפור מאוד חזק ומאוד לא פשוט. שמעתם קצת על זה? מה? אני לא שמענו. בלג בעומר קיבלנו הודעה, היינו בדרך למירון, קיבלנו הודעה שהרב התעלף, זה כמובן, עכשיו התחילו להתפלל עליו. מה? בליל ל"ג בעומר, בשתיים בלילה הודיעו לנו שהרב התעלף בפולה. ולוקחים אותו לבית חולים. טוב, ישר התפללנו, אבל אתם יודעים, היום זה לא רק הודעות, זה ישר כבר, אתה רואה כבר תמונות וסרט וזה. אז באמת הוא לא התעלף, הוא כמעט התעלף. הוא היה על סף ההתעלפות, בשתיים בלילה, בדיוק הם גמרו ערבית, אז לקחו אותו לחדר. עכשיו, מה הסיפור היה? הסיפור היה ש... אין להם, זורקים אותם ממקום למקום, את כל הציבור שם. ממקום למקום, אז לא היה להם איפה להיות. ביום ראשון, לפני ל"ג בעומר, לא היה להם שום מקום, הביאו אותם למתחם, המקום היחידי שהסכים לקבל אותם, מתחם נוצרי. ממש, מישהו שחזר משם סיפר לי, ממש ראו שם שתי וערב, תבליות על הקיר, תבליות של כמרים וכל מיני דמויות שלהם. הוא סיפר לי, רק נכנסנו לשם, זה כאילו להיכנס לתוך הגיהנום. מבחינה נפשית רוחנית, משהו מאוד מאוד חריף. המקומות האלה היה איזה חושך נוראי. אבל כפשוטו לא היה להם ברירה, זה משפחות עם... אז הרב אמר להם שעכשיו יורדים לעשר קטרין דמסבותא. הוא אומר, אנחנו פה, עכשיו נשבור את כל הכוח של הסתרה אחר. ככה אמר להם. אז בשתיים בלילה, בליל ל"ג בעומר, הוא כמעט התעלף. באמת, הוא לא התעלף. כמעט התעלף. לקחו אותו, רצו לפנות אותו לבית חולים. אז הוא לא אמר להם שלא צריך, שלא יפנו אותו לבית חולים. בחמש בבוקר הוא חזר להתפלל. שזה מקום, אני ראיתי את הסרטה, זה ממש נורא. הוא הדליק שם מדורה. בחמש בבוקר, הם התפללו שחרית. אחרי שחרית הביאו לו למעלה מ-200 חיצים. הוא לקח את החיצים. עכשיו הוא כבר ראו שהוא מנותק מהציבור. לקח את החיצים, ככה התחיל לראות אותם כלפי מעלה. הוא אומר, עכשיו אני יורה בכבד של הסתרה אחר, עכשיו אני יורה בראש שלו, עכשיו אני חותך אותו, אני יורג אותו. חץ אחרת, ככה מדבר. הוא אומר, עכשיו אני אבטל את האיראנים, עכשיו את חומני אני אבטל. כל הפצצות גרעין שלהם אני הופך עכשיו לבתי חרושת לממתקים. כל ה-200 חיצים, יותר מ-200 חיצים, ככה הוא יורה ורק אני מדבר את הדיבורים האלה. אז זה, מה שאמרת, שאלת את השאלה, מה זה רוחניות אלוקות לתוך הצמצומים? זה לרדת למקומות כאלה חשוכים ונוראים, ושמה לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא. באמת הוא אמר להם, שהרב אמר להם לציבור, אמר להם, כל התפילה עכשיו זה או בניגונים או בצעקות נוראיות. אין פה תפילה בלחש. פה אי אפשר להתפלל בלחש. זה שדים ורוחות יש שם. יהודי שחזר משם למחרת ל"ג בעומר, או בליל שבת, הוא סיפר לנו, הנימים נפלו לי בחובלים, שהבן אומר. זה קשור למה שהגמרא אומרת, שצריך להתפלל שמשיח בן יוסף לא יהיה. לא יהיה. יש קשר. מה? הגמרא אומרת שהוא יהיה ערב. שם לומדים את המהלך הזה. אבל זה לא ודאי. זאת אומרת, זה לא ודאי בגמרא. אבל זה הסכנה של משיח בן יוסף, אני אסביר קצת מה הכוונה. יש עבודה
מדרגה בעבודת השם, שאדם באמת עובד את הקדוש ברוך הוא. מדרגה של צדיקים, זה אפילו צדיקים אמיתיים וצדיקים גדולים, אבל עדיין חסר בעבודה שלהם את שלמות הביטול. אחרי זה נקרא בחינת משיח בן יוסף. זאת אומרת, זה דרך קדושה מאוד, דרך של צדיקים, אבל עדיין אין את הביטול השלם לקדוש ברוך הוא. וכל עוד אין את הביטול השלם לקדוש ברוך הוא, תמיד יש אחיזה לסתרה אחת, ליצר הרע. אז לכן משיח בן יוסף בסכנת מיתה, כי כל הדרך שלו ועבודתו זה עד הביטול השלם. ובמדרגת הביטול השלם זה משיח בן דוד. לכן שם כתוב בגמרא, שמשיח בן דוד פחד שהוא ימות, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, אתה לא. למה אתה לא? זה מכיוון שהבחינה שלו זה כבר לעבור את בחינת המיתה. הביטול השלם, אין אחיזה ליצר הרע. הסתרא אחרא אין אחיזה. כל האחיזה של הסתרא אחרא זה בישות. שאדם עדיין לא מבואר בנקודה הזאת מספיק. אז פה, הרבן אומר שתורת חוץ לארץ, מה שכותב שם בבל, ביחס לארץ ישראל, זה תורה של ישות ביחס לתורה של ביטול. בארץ ישראל, בגלל קדושת הארץ, היו לומדים את התורה הרבה יותר בביטול. זה סוג של מוחין כאלה. כן, זה מוחין. כן, זה מוחין, זה מדרגה רוחנית. כן, זה מוחין וזה מדרגה רוחנית. לכן, יש אחיזה, ליצרה יש אחיזה. ואלה החובלים. בגלל הבחינה הזאת. זה צדיק, כך הוא אומר, זה צדיק שלא התגבר בו, לא היה לו ניסיון ברע, אבל צדיק שהיה לו ניסיון, כאילו אדם שהיה לו ניסיון לעמוד בעבירה והוא עמד בה, כמו יוסף הצדיק הוא מביא, הוא יותר גבוה מבעל התשובה. ודאי. כן, זה גם רבי נתן כותב, פרי הארץ, רבי צדוק, כל הרבה ספרות. באמת? כן. אוי, ממש פעם שאני אמרתי, אז הסתכלתי כזה ברמת גבה, אמרתי... כן, כי תראה, בואו נתבונן בדבר הזה. ברוך השם, הגמרא באמת אומרת, מעלתם של הבעלי תשובה עצומה. אתה מכיר את הלשון של רש"י? בסנהדרין דף צדיק ט', אז גם שם הוא מביא את הגמרא. רש"י אומר ככה, רש"י אומר בסנהדרין צדיק ט' עמוד א', רש"י אומר, במקום של בעלי תשובה עומדים, אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. שאלה מאוד מיוחדת של רש"י. אז, אבל מלאך כן יכול. מה? מלאך כן יכול. לא, מלאך ודאי שלא. לא, אין צדיקים גמורים עומדים במקום שבעלי תשובה עומדים. אבל בעלי תשובה הם בחזקת מלאכים. יותר גבוה. כן. יותר גבוה. יש פשטות יותר גבוה. אבל שם כל העניין הזה זה הולך על צדיק גמור. מסבירים, כמה מסבירים. אבל בואו נחשוב רגע. מהדרגה של בעל תשובה יותר גבוהה מאברהם, יצחק ויעקב, משיבת הרועים, ממשה רבנו, רבי שמעון בר יוחאי, זה ודאי שזה משהו, מה? ודאי שלא. כן. אז עכשיו איך זה מסתדר, אומר גמרא. לכן מחלקים בין צדיק האמת לצדיק גמור. רבי נתן אומר, יש צדיקים שנקראים צדיק ובעל תשובה ביחד. הם כוללים את שתי הבחינות האלה ביחד. אז זה מה שאתה אומר, שכן לכאורה, כי אין להם חטא, הוא אומר, כמו היה להם ניסיון והם עמדו. כן. אז זה הולך ככה. זה הצדיקים שהקדוש ברוך הוא מעביר אותם בירורים נוראים. נוראים. עד כמה? כל הקליפות של הדור עוברים במחשבתם. של הצדיקים האלה, כמו שפרי הארץ אומר על משה רבנו, שכל מה שבילעם עשה במעשה עבר במחשבתו של משה רבנו. אז זה אומר רבי נתן, מסביר, זה צדיק שכלול משתי המדרגות, צדיק ובעל תשובה. מצד הניסיונות ומה שעבר עליו, עברו לו כל הסתרחה של הדור עברה בתוכו. מצד שהוא צדיק, כי הוא לא חטא. וגם אם הוא נכשל במקום מסוים, מבחינה מסוימת, אז הקדוש ברוך הוא יודע שגם זה לא פוגע בהיותו צדיק, הדבר הזה, כגון? דוד המלך, כן. אז זה לא פוגע בהיותו צדיק, אבל הבחינה שלו כוללת את הצדיק ואת הבעל תשובה ביחד. אני חושב, גם מה שאמרנו כמה פעמים נראה, שהבחינה דוד יותר גבוה מיוסף. פעם רב אמר שהביצה במקומה, לשרוד אחרי נפילה זה יותר גבוה מלא ליפול. כן, זה החילוק בין משאר בן דוד למשאר בן יוסף. כאילו, משהו מהתרת הקודש לא... הוא לא היה כנראה, אני מניח שהוא לא ירד לכל החילוקים האלו, רק אמר באופן כללי, אתה יודע שיש צדיק שכלול
מבעל תשובה וצדיק ביחד. הוא לא ירד לכל החלקים האלה. רק בכלליות הוא דיבר על העניין הזה. הרב, אפילו לי שאלה אליך. רבנו רושם בספר המידות, אל יתפלל אדם על שום דבר יותר מדי. כן. ורבי נתן מביא שבאמת כן צריך להתפלל על הקליפים. מה... נכון. באמת, זה באמת שבירור הנקודה הזאת. זה למעשה השאלה הזאת אפילו על לשון בגמרא. כי בגמרא כתוב, אני לא זוכר כרגע, יש שתי לשונות של לכאורה נראים סותרים. הנקודה היא, יש עניין להרבות בתפילה. יש עניין. אבל אדם צריך להיות חכם, לשים לב, האם הוא נקרא בבחינת מרבה בתפילה שזה טוב, או בבחינת דוחק את השעה. וזה בירור שאדם צריך לדעת. זה לא כל ריבוי בתפילה זה לא טוב, אבל, ולא כל ריבוי בתפילה זה כן טוב. וזה לפעמים כן, לפעמים לא. זה חידה. אז יש הגה פנימי, מצפן פנימי, בתוך הלב של האדם, שאדם צריך ללמוד לאט לאט להכיר את זה ולזהות את זה. בדרך כלל, כשהקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יעודד בתפילה, אז הוא נותן לו בלב, הוא מרגיש התעוררות בלב, עוד ועוד לדבר. אבל כשאדם דוחק את השעה, בשלב מסוים הוא כבר מרגיש לא טוב עם עצמו. קצת עצבני, קצת מתוח, קצת יש לו תחושות לא טובות. תדע לך, תרפה. על זה נאמר, אל תדחוק את השעה. אבל כל עוד התפילה, האדם מרגיש שהדיבור עוברת דרכו, והפוך, יש לו התעוררות, יש לו חיות להתפלל, כל המרבה הרי זה משובח. אז לכן זה שניהם אמת, אבל כל אחד זה במקומו. אף אחד זה במצע פשוטה, לא, אפשר לפתור את זה בעיה. אתה אומר השם, אם זה לא טוב לי, אז אני רוצה, אם לא, לא. זה גם טוב, זה גם נכון, זה גם יצא. אבל גם צריך לדעת שכל עוד מאיר לך בלב, אז תתפלל לזה. ואל תפחד. אל תחשוש שזה נקרא דוחק את השעה או... זאת אומרת שאם אין נערה, אתה בא, רוצה להתבודד ואתה אין לך מה להגיד לי. אז שותקים. אל תמתייל. זה מה שהגמרא אומרת, אלו דברים המסורים לליבו של אדם. זה לאט לאט ללמוד להכיר בתוכנו מתי כן למסור את הנפש ולהתמיד, מתי לוותר. אנחנו נתנו דוגמה אחת, שהיא יחסית קל לברר אותה. אדם מרגיש חיות, שמחה, ודאי שיתפלל. אדם מרגיש לא טוב, תוותר. לפחות עכשיו, כשאמרנו להרפות, התקבלנו לשעה הזאת, ליום הזה, אחר תמשיך. זה מצבן, זה איזשהו הגה פנימי, איך הולכים בדרך התפילה. רב, רבי נחמן כל הזמן כותב, התבודד ויפרש שיחתו, התבודד וכאילו זה היה נוח או שיש עניין מה זה יפרש שיחתו בדיוק, כאילו? יכול להיות ש... מי, רבי נתן כותב את זה? כאילו, הרבה פעמים אתה על הכפל השון, התבודד ויפרש שיחתו. אני לא יודע אם הוא התכוון פה למשהו מיוחד, אבל יכול להיות, אם כן, אני יכול להיות שאתה התבודד שיהיה לבד. עכשיו, שמה תהיה לבד בשביל לפרש שיחתו. אבל מה שאתה שאלת, אמרת, הרבה פעמים שיכולים להתבודד את זה, זה הרבה פעמים קורה. זה לא דבר יוצא דופן, זה לא דבר נדיר. אז צריך לדעת, בסדר, אז יש התבודדות בשתיקה. עניין לחדש את זה כאילו? מה? עניין שאדם בכוח יוצא את הדיבורים, יעמוד, יתאמת. גם פה אין חוק, אין כלל שהוא מוחלט לכולם. זה מה שאמרנו, שכל אדם מנהיגים אותו לפי שורש נשמתו. לפעמים יש אנשים שכן, צריכים לדחור, כמובן, למסור את הנפש ולהתפלל, ויש כאלה שצריכים לדעת לוותר. וזו ההערה הפנימית שאדם צריך לדעת בדרך התפילה, זה כמו יער גדול, שאדם מתחיל למצוא את הדרך שלו בתוך היער. איך ללכת ביער הזה? הכוונה, רבי צדוק כותב שעיקר התפילה זה ההערה הפנימית, מה שמאירים לו מה להתפלל. אז זה צריך ללמוד. יש אפשרות כזאת, יש אפשרות כזאת. לפעמים אדם, יש מצבים שאדם דוחק את עצמו בתפילה. בסדר, אבל אחר כך הוא יתפוס מישהו, הוא יכול להרביץ לו מרוב עצבים. פתאום אדם נופל לכעסים, הוא משוגע קצת. יש כזה דבר. ולפעמים, צריך לדעת איך ללכת עם זה. לדעת לפעמים לוותר, לפעמים ללחוץ. הרב, לפעמים מההתחלה אני מרגיש שאני דוחק את עצמי. אתה יודע, רק מנסה לדבר, זה כאילו... כבר העצבים מתחילים כבר, אז אתה לא מדבר, אז אתה אומר, קורה את זה שזה מההתחלה. ודאי, ודאי, ודאי. אתה לא יודע איך לדבר, מה עושים? אז אמרנו, לכן, רבנו אומר, יש דרך של התבודדות של שתיקה.
לפעמים צריך אדם להשתגע. אבל יש מקום שרבי נתן כותב, שבשתיקה בהתבודדות אדם עושה תיקון מסוף העולם ועד קצהו. זה באמת דרך. ועד רבה, רבינו בעצמו אומר, זה מה שנקרא חשמל, חש ומל, שותק ומדבר. שזה שתי בחינות בתוך ההתבודדות. פשוט לקחת כיסא, לשבת באיזה שדה, שעה שלמה, מה שאתה מדבר, זה הכל לא נחשב, זה הכל לא נחשב. ודאי, ודאי, וזה פועל פעולות גדולות מאוד, ודאי. וזה באמת פועל פעולות גדולות מאוד. שאומרים, נשמע בזיונו, ניתן לשתוק. יש בהתבודדות עניין כזה לשבת ולשתוק, למה מגיע לי רק בזיונו? עדיף לשתוק כאילו? לא עדיף לשתוק. אם אפשר, שוב פעם, האמת היא לעשות מה שהשם רוצה. לפעמים השם רוצה שנשתוק, לפעמים הוא רוצה שנדבר. צריך לראות מה השם רוצה מאיתנו. הרב, מישהו פה שאל פשוט, מישהו על הלמד, הרב אמר שאם יהיה כניסת חדה של עין טובה, אז כמו כולה. כאילו, הלמד ואף צדיקים. עכשיו יש, אחורה יש את כבר עשרה... כן. השאלה ישירות על הזוהר, לא עליי, על הזוהר. שרב יפרש, שרב יסביר לנו. לא, אבל אתה מבין שהשאלה היא על הזוהר. הזוהר הוא מאחד הבאי כנישתה. וזה, כולם אומרים שמסבירים שזה מניין אחד. מניין אחד שיהיה שלם, הוא יביא את הגאולה. אז יש להם מדבר צדיקים. אבל הם לא ביחד, הם כל אחד במקום. למה, הם תמיד יכולים, מה, דווקא בגשפקים? לא, יכול להיות שזה תירוץ. יכול להיות שזה התירוץ, שבאמת לא נותנים להם להתאחד. יש ראייה באמת שיש כיוון כזה. יש אבל אהבה ביניהם. רבנו אומר שיש כזאת אהבה שכאילו רואים אחד את השני ממש. כן, אבל יכול להיות שבכל אופן, זה לא בזה. זה מה ש... יכול להיות שאפילו לא מצד אותו שורש ששמע, יכול להיות שבגלוי יש להם מחלוקת, כאילו, לא מצד אותי. נכון. יש ראייה ש... מה ש... מכירים, ראי ביהודה הנשיא שאל את... אליהו נביא, איך אפשר להביא את הגאולה, את חיית המתים? תגידו את הגמרא הזאת. מעניין שרבי חייה יעלה שליח ציבור. זה אומר שרבי חייה יעלה שליח ציבור, ושתי בניו יעמדו לידו. ואז מה שהם יגידו יתקיים. אז רואים שבאמת ההתאחדות ביחד, ההתאחדות ביחד, יש לה חשיבות. אז יכול להיות שזה התירוץ. או שיכול להיות שגם אין לך נמי. השלמות שהזוהר הקדוש אומר, חד אבי כנישתן, גם בלמד בצדיקים. זה הלמד בצדיקים, זה עדיין לא המצד. הם לא מדבר צדיקים, זה עדיין לא אומר שהם בשלמות של שאומר הזוהר הקדוש. אמרתי, זה צדיק שהוא אומר שאחד מהצדיקים הגדולים נראה לי תולדות מנחם, הדברים מנחם, שהוא כותב שכאילו בעל תשובה יכול להיות עם רוח הקודש הכל, אבל המדבר הוא לא יכול להיות בחיים. הוא שמע כאילו... לא מכיר. עכשיו עוד משהו קטן רק, משהו קטן שנכון רבנו הסתלק, כי הוא כבר לא יכול כאילו לעלות עוד דרגות. נכון, אז הוא אמר אני כבר לא יכול להישאר פה. ראיתי כל מיני לשונות של רבי נתן, נתקלתי בעלים לתרופה שהתגבר רק יתרוג ונסתלק מאיתנו ונכורה כאילו רבנו רצה את זה, לא? כן, מסתובב שאלו ולא דיברו אלו כמכם. יכול להיות שיש אצל משה רבנו, למה משה רבנו מסתלק? כתוב בתורה, נכון? כל הסיפור שהיה בביום מרים. אבל רבינו רק כותב סיבות אחרות לגמרי. הוא אומר שמשה רבינו לא היה יכול להיכנס לארץ ישראל. כי הוא לא יכול להיכנס לארץ ישראל, כי הוא לא היה ממדרגת ארץ ישראל. היה הרבה יותר גבוה מארץ ישראל, והיה צריך להעלות את כל הרוחניות של ארץ ישראל, שתהיה יכולה לקבל את הערת משה. אבל כתוב בתורה שזה בגלל ביום מרים, זה סיבות אחרות לגמרי. אז באמת זה אלו ואלו דברים, דברי אלוקים חיים. אבל אם לא היה את כל העניין של באר מרים, אם לא היה את כל העניין של באר מרים, משה רבנו היה מעלה את כל ארץ ישראל לקדושה שהוא יוכל להיכנס. והיה מתקן, והיה מביא את התיקון השלם. אז גם פה, רבנו יכל להישאר בחיים רק אם כל העולם יכול לעלות למקום רוחני חדש. האבונות לא נתנו לזה. אבל זה תמיד דברים גורמים ביחד. זה תמיד, צריך לדעת כלל, זה דברים...